אני שר חרוץ כי המצב מחייב אותנו להיות. בוא נדבר על רוסיה-אוקראינה. מי אוהב מלחמות? אתה בטוח ידידי. אני משתדל להיות. זה הכיף, זה נותן לי את הכוח להמשיך. רק מלחם. תודה. מי אוהב מלחמות? כולנו נגד מלחמות. יש את הערכיות, יש את ההומניזם. הלב שלנו עם העם האוקראיני. אנחנו צריכים למצוא את הקו המאזן בין האינטרסים שלנו לבין ההומניזם שלנו והעם האוקראיני. זה מחייב חוכמה. מחייב להיות מאוד שקולים, ואני מאוד מקווה שהמלחמה הזו בימים הקרובים תהיה מאחורינו. תרצה אולי לגנות את רוסיה? זה מה שיש לי לה.